מספרים שבימים ההם, בזמן ההוא, במדינה זו, בכל פעם,昔々サランディムという国で、ある日こんなことが起こりました。En un país anomenat Matur, en un lloc proper, un dia s'hi va sentir. Un lleó amb nom de Bancala. Nezumi no Faridun des. Shubal Raev. Rei, ple d'orgull. Ets un cor d'animals. Neko no Rumi. Kelef Peri. Llops. I piki no Itachi. Un bou amb nom de Shanzaba. Ichiba no Fukuro. Kariudo ga kimashita. Haruach. Aquests paratges. Shanzaba, gairebé mort, gairebé arrossegant-se. Kariudo ga netto harimashita. Liad ets, talui, tof. Soko ni neko ga kakarimashita. Do you
I va començar a tenir un poderós impuls. בגלל הרעש, השועל, למראה הטוף העצום. נזמי בה, מוסורי או ידעת. חשב שהגודל שלו והרעש שלו... יציבה אי כותו, נקותו נקיוק סור כותו דה. כואן בנגלה בסנטי אל רוז'ית דל בו... גאר כמו שלנאי כמה יביא סנטית ברמה היה קשור לבשר שלו זייזונה סקואלי מאי און אנימל דה קן ג'נרל הוא התחיל דקרה נזמי וא נקו נו צ'קאקו ני איטה אסטאבה ספנטאט לסובב Si els problemes de qui emet el crit són d'una talla més gran que la veu... Ho les sorbem amb la xeniteta tof. Soste, nezumi to iscio ni asobi hajimeta. Això farà que la nostra estada aquí... Ad she'oha tof nikra. מספרים שקבוצת קופים אשר חיה בהרים גילתה בלילה קר זכוכית נוצצת. הם החשיבו אותה לאש וסידרו ערימת קרשים מעליה. לבסוף הם נשבו על הערמה ונפנפו עם ידיהם. בקרבת מקום על עץ ישבה ציפור. אל תתאמצו, אמרה. מה שראיתם איננו אש. אבל הקופים עטמו את אוזניהם ולא רצו להקשיב. אולם הציפור התקרבה לקופים. אחד מהם תפס את הציפור, הרג אותה והשליחה לרצפה. Сам же и выкос. Шонин ва, хитоу я тотте.
במחיר של 100 דינרים ליום. per foradar les perles i treballar-les. האיש הביט מבט חטוף לכיוון הנהר. שונימה, קררני הרפו גחקר כדוקה חזנדה. האחר השיב לו תשובה חיובית. אילי בא פרמטרה תוקה. אוטוקו הגעקי אוטוטה. והשמיע ללא הפרעות. בא בנדונה על סיו טרבאי. היא עזרה דדיקה על המוזיקה. Ha treballat? Replica l'altre. Hai. Anata ga itta koto wa shimashita. הסוחר שילם את השכר. אולם העבודה לא נעשתה. En una nit freda. この雑音